בואו איתנו לפתוח סוני אנג'ל, איתי ועם אח שלי. אז אמא שלנו קנתה לנו גם את זה, מקלדת כזאת. כך. בואו נפתח. יאללה, בואו נפתח. אוקיי, פותחים. אני רוצה שיצא לי את המסתורי, את זה. טומי, מה אתה רוצה שיצא לך גם את המסתורי? שיצא לי ולא. זה המסתורי. טומי רוצה גם את המסתורי. וראיתם את הציפורניים חדשות שלי? לא, זה סתם יאללה, אתה מוכן? בוא נפתח ביחד. בוא נפוצץ את זה. ותראו את זה. אומייגאד. טוב, אני לא אראה את הקלף. לא רואים את הקלף. לא רואים את הקלף. לא רואים את הקלף. אני לא רואה את הקלף. לא רואה. בוא נפתח. וואי, בוא תסתכל. לא, אבל רק תראה מה יצא. אמא, בואי תראה מה יצא. אוקיי, רגע. נפתח את זה. אני רוצה להגיד לך לא תמיד לא. שממש מגיע לך את המתנה הזאתי. אוקיי. שבוע היית פשוט אוי, ילד רגע, לא מצוין. ראיתי. וככה כל שבוע אוקיי. שתהיה מצוין, אתה תקבל. בוא נראה מה תוריד את יצא. המים שלך. אומי. יצא סטיצ'ר, רגע, בוא נראה אם זה. תקשיב, אני ב5:30 תן יוצאת זה. לסבתא. אתה לא פה, אתה לא בא. אבל למה זה? כי רכיבה זה לא ספורט. אומייגאד. או ריצה, או הליכה. שמעת? וואי, ידע לי את זה. אתה מבלבל זמן. זהו. מה זה כאילו? זהו. וביי, חברים שלי. ביי. ביי.